הרגשות הזאת, אני אומר לך את הדברים כפי שהם. זאת אומרת, אתה יודע, כאילו, זאת האמת. יש לך שאתה ישות, ויש לך יתרונות וחסרונות, ומבחינה אובייקטיבית אין לך לא יתרונות ולא חסרונות. אתה יודע שחלקים שאני אומר, אתה מבין, חלקים אתה גם חווה. נגיד, את היתרונות וחסרונות, אתה יותר חווה מאשר מבחינה אובייקטיבית אין לך יתרונות וחסרונות. יפה. אז אתה חווה, שיש לך יתרונות וחסרונות, ואתה כרגע מעדיף לחוות את בתוך המשחק, מבחינה אובייקטיבית אין לך לא יתרונות ולא חסרונות. מבחינה סובייקטיבית במשחק אתה מעדיף לחוות את היתרונות ולא את החסרונות, ומבית מסוים זה משחק אבוד, כי בכל מקרה כל יתרון וחסרון וכו' וכו' וכו'. אף על פי כן אתה משחק משחק שאתה מעדיף להיות ביתרונות ולא בחסרונות. עכשיו, מצד האמת, אם היית מפעיל את השכל שלך, היית מרגיש רע לא רק מזה שהיא לא רוצה אותך, היית מרגיש רע מזה שסתם אנשים לא רוצים אותך. אני אומר לך, דוגרי, גם מי אתה רוצה אותך, גם אם כל הנשים בעולם היו רוצות אותך, גם אם כל האנשים בעולם היו אוהבים אותך, היית אומר לעצמך, איך זה יכול להיות שהחוצנים בחלל החיצון לא רוצים אותי? מה, הם לא מבינים כמה אני מוכשר? טוב, תראה לך, זה נראה, אם אני אגיד לך, תגיד לי, האם אתה פגוע מזה שמלכת אנגליה לא התקשרה לך אתמול? לא. לא, אבל אני אומר לך, שאם אמרו לך את כל הרצונות, אתה תהיה פגוע מזה. תגיד, מה, היא לא... מה, היא לא עלה בדעתה שאולי, מה, היא לא הרגישה שאני חסר לה? איך זה יכול להיות? אתה בעצם אומר שלא משנה כמה אתה מלא את הרצון. הרב שלך יעלה, עכשיו בוא נגיד שמלכת אנגליה הייתה מתקשרת אליך, היית אומר, רגע, למה התקשר אליך אתמול בלילה? למה היא... בוא נגיד שכל העולם כולו היה מתקשר אליך היום, עכשיו. היית אומר, נכון, אבל למה אתמול הם לא הכירו בי כמלך? למה רק היום? מה קרה אתמול? למה, מה אתמול? איך לחפר עליה אתמול? ובוא נניח שגם אתמול לא מתקשרו אליך, גם שלשום וגם לפני שלשום, היית אומר כן, אבל למה אני עדיין מסוגל לחשוב על האופציה שהם לא יתקשרו אליי, על חטא הפחד שלא יתקשרו אליך? מה שאני בעצם בא לומר, שלבחינה, אם תסתכל על זה בהיגיון, עכשיו אלא מה, למה אתה לא חושב על זה ביום יום? כי זה כאילו רף גבוה מדי, כאילו, אתה יודע, מי ירצה כזה דבר? אתה פשוט אמלל את עצמך. אז הצבת רף יותר נמוך, שזאת הבחורה הזאת. עכשיו תראה, אם נניח, לא היית מכיר אותה מלכתחילה, האם היה מפריע לך שהיא לא רוצה לדבר איתך? לא, אתה לא יודע מי זאת בכלל, נכון? זאת אומרת, את זה שהיא לא רוצה לדבר איתך, זה לא, זה לכשעצמו, לא אומר כלום, אלא מה. עכשיו, בפעם הראשונה שראית אותה, אם בפעם הראשונה שראית אותה, אתה אומר לך, לא רוצה לדבר איתך, זה מפריע לך כמו היום? לא. לא. זאת אומרת, שבפעם הראשונה שהיא ראתה אותך, אמרה לך, אני רוצה לדבר איתך, עכשיו הייתה לך בחירה. שאמרת, רגע, אני יכול להתייחס לזה כפי שזה, סתם מישהי רוצה לדבר איתי, לא טוב ולא רע. עכשיו אתה הולך ברחוב, מישהו אומר לך שלום, אתה מרגיש מזה מרוגש, מאושר, לא, ואם אומר לך לא רוצה לדבר איתך, אל דבר איתי. למרות שבתת מודע שלך זה פוגע בך שהוא לא רוצה לדבר איתך, זה משמח לך שרוצים לדבר איתך. וגם להפך, כי גם בבית נושא זה גם פוגע בך שרוצים לדבר איתך. מי הוא שהוא בכלל חושב שאני אענה לו? מה, הוא לא רואה שאני עסוק, הוא לא מעריך אותי מספיק כדי לבקש רשות, כדי לקבוע פגישה? בכל מקרה, עכשיו תראה, אתה הכרת את הבחורה, ואז הייתה לך בחירה מסוימת. מה הייתה הבחירה? הבחירה הייתה, האם להסתכל עליה במובן של היא רוצה לדבר איתי וזה לא טוב ולא רע, או להסתכל, לא, בוא נשקר ונגיד שזה טוב שהיא רוצה לדבר איתי, ונהנה מזה שהיא רוצה לדבר איתי. אז היא דיברה איתך, אבל לך מאוד כיף, ואז היא דיברה איתך עוד פעם, אבל לך עוד כיף, ועוד כיף, ועוד כיף, ועוד כיף, ועוד כיף. ובכל פעם, פעם שהיא דיברה איתך, אתה חיזקת אצלך את המחשבה שאומרת, אם היא מדברת איתי זה טוב, אם היא לא מדברת איתי זה רע. עכשיו, כאשר בצד עצמו, בצד האמת, זה לא מחויב בכלל שהיא תרצה לדבר איתך. זאת אומרת, אין לזה שום משמעות, זה כמו כאילו סתם מישהו שמדבר איתך, כאילו מה יש בה יותר מישהו אחר? עכשיו, אתה התחלת לייחס לה משמעות מסוימות. בנוסף לכל זה, יש לך גם את רשימת החסרונות הזאת שיש לך בראש, מה שרשמת פה, שאם אתה תסתכל באופן אובייקטיבי, הרי מה אכפת לך שיש לך את החסרונות האלה בכלל? מה אכפת לך שאתה ככה וככה וככה, כאילו מה אכפת לך? אלא מה, שאם היית אומר מה אכפת לי, מה אכפת לי, מה אכפת לי, לא המשחק. אז אמרת בוא נשחק משחק ונגיד שלהיות ככה זה רע ולהיות ככה זה טוב, להיות ככה זה רע ולהיות ככה זה טוב, ואז ברגע שאתה איתה, אז יש כאילו רמייה שלמה, מה הרמייה? איך נוצר המשחק? בוא נגיד, שאם אני נגיד שבור, נגיד אני שבור, בוא נגיד בודד, בסדר? אם אני בודד זה רע, אם אני ביחד זה טוב, ואם היא רוצה אותי זה אומר שאני ביחד ולא בודד, ואז זה טוב, ואז אני אשמח וכו' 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 וכו'. ועכשיו אתה משלם את המחיר על זה שהיא לא רוצה לדבר איתך, אתה משלם את המחיר.
זה הסיפור. עכשיו, עכשיו, מה האלטרנטיבות שלך? עכשיו, מה האלטרנטיבות? בוא נתן לך אלטרנטיבות בפספורט. אבל למה בעצם? למה בעצם זה שהיא לא רוצה לדבר איתי? כי מה האמת, כי מה האמת, אם היא אומרת לך, אני לא רוצה לדבר איתך. אם היא אומרת לך, אני לא רוצה לדבר איתך, היא בעצם אומרת לך, תקשיב, הקשר איתך עושה לי יותר רע מטוב. ולהגיד למישהו, הקשר איתך עושה לי יותר רע מטוב, זה בעצם להגיד לך, אתה רע, או יש בך הרבה רוע, או אתה לא מושלם, ולא בא לך לשמוע את זה, לא בא לך שיזכירו לך את זה, אלא מה, אלא מה, אלא מה, אלא מה, אלא מה. שאם סתם ברחוב מישהי לא רוצה לדבר איתך, אתה אומר, טוב, בסדר. אבל אם היא לא רוצה לדבר איתך, אתה אומר, רגע, אבל היא כבר הייתה דיברה איתי קודם, זאת אומרת, היא חשבה שאני טוב, מה פתאום היא חושבת שאני רע? איך יכול להיות שהקשר שלה הייתי עושה לי רע? עושה לה רע. כי אני כל הזמן חשבתי שמה שמפריע לי זה שהיא... חשבתי שמה שאני רוצה זה, שהמחשבה שעושה לי טוב זה שהיא אוהבת אותי. אוקיי? שהיא רוצה להיות איתי. ולמה שזה אצלך טוב? אם היא רוצה להיות איתי, זה אומר שיש לי יתרונות, אחרת... בדיוק, ואז אני חושב על עצמי את ההפך מהחסרונות שרשמתי. עכשיו, מה שלא ברור לי, זה, נגיד ההודעה הזאת, זאת הודעה שאומרת, שמע, אם לא, אם אתה היית רוצה להיות איתי, אז אני גם הייתי רוצה להיות איתך. כאילו, אני רואה בך את כל היתרונות עדיין, אני עדיין אוהבת אותך, אבל אני לא רוצה להיות איתך בגלל שאני חווה, בגלל שלא לא טוב לי במקום שבן אדם השני לא... לא וכולי וכולי. אוקיי, אז למה זה גורם לי להרגיש רע בעצם? כי היא בעצם אומרת לך שהיא לא אוהבת אותך בלי תנאים. אתה ציפית, שאני לך תקשיב, אני אוהבת אותך בלי תנאים, אתה כל כך בן אדם טוב, רוצה אותך בלי שום תנאי. אבל התנאי שהיא מציבה, החיסרון הזה הוא בסדר. אתה רוצה שהיא כל כך תאהב אותך עד כדי כך שהיא לא... שהיא לא תציף לך שום תנאי. ואז בעצם אני אומר, ואז מה שאני אומר בתת מודע הזה... לא אוהבת אותך. אני אומר, רגע, יכול להיות שהיא בעצם לא כל כך אוהבת אותי? מה, אני חושב באמת לא כל כך אוהבת אותך. זאת האמת. זאת האמת, אם היא הייתה כל כך אוהבת אותך, אתה אומר, אם אתה לא ייתן, היא מתאבדת. אמת או לא אמת? אבל אני לא חווה שלפני נניח שבוע יעבר אותי יותר מעכשיו. אבל לפני שבוע לך יותר קל לשלוט את עצמך שאוהבת אותך יותר מעכשיו. אז מה שכן הייתי אמור לחוות שאוהבת אותי יותר לפני שבוע. אבל באמת חווית את זה, כי עובדה שהרגשת פחות רע. לא? הרגשתי פחות רע, אבל אני לא יודע אם זה בגלל זה. כאילו אני מנסה לראות איפה, במה הרגש שלי תלוי, באיזה מחשבה. אני כל הזמן חשבתי שזה במחשבה של... מה מסובך לך? מה מסובך לך? יש לך... אני חשבתי שזה במחשבה של כמה היא אוהבת אותי, שזה ככה הרגע שלי מושפע. אבל פה זה כאילו... היא לא שינתה לי את המחשבה, אני לא רואה שהיא שינתה לי את המחשבה כמה היא אוהבת אותי, אלא רק אומרת, טוב, שמע, אני מפסיקה לדבר איתך. אולי... ותראה איזה רון חשבתי, תגיד לי מה אתה אומר. חשבתי, אולי אני בעצם עושה השלכה, אני אומר, טוב, היא אומרת, אני מפסיקה לדבר איתך, ואז אני רואה שכרגע אומנם אני עדיין חושב שהיא אוהבת אותי, אבל עוד חודש-חודשיים יכול להיות שזה ייפסק לגמרי, ואז אני כבר לא יודע אם היא אוהבת אותי או לא, ואז אני פשוט מרגיש רע מלכתחילה. כמו למשל מישהו שנגיד תומך בך כלכלית, אוקיי? נותן לך כל חודש 10,000 שקל. ואז הוא אומר לך, שמע, אני מפסיק לתת לך 10,000 שקל בחודש, אוקיי? אתה פתאום מרגיש רע, למרות שיש לך כסף בחשבון. אבל אתה פשוט צופה את העתיד. ואתה אומר, וואי, בעתיד, לא לדעתי את הסחורה הזאת שלי, אני לא... אני מנסה לתת לך תשובה יותר מקיפה. תקשיב, תנסה להבין מה ההבדל בין מה שאתה כתבת למה שאני מנסה לענות לך. אני עוד לא אמרתי לך גם מה האלטרנטיבות שלך מבחינתי. תקשיב, תסתכל. אתה מתחיל לנתח לי, אם היא חשבה ככה, אני חשבתי ככה, היא חשבה ככה, אני חשבתי ככה, מעתיד, מעבר, מעווה סיפורים ועניינים. בוא תביא משהו פשוט. האמת היא, שהיא אמרה לך, אני מפסיקה לדבר איתך, זה אומר שהיא אמרה לך את זה רק בגלל החסרונות שלך. זה האמת, זה האמת. אם, מה היא אמרה, מה המהות שלה שאמרה, אני רוצה להיות איתך פחות בקשר, או אני לא רוצה להיות איתך בקשר, או אני מעדיפה להיות איתך בקשר, אמת. זה נכון שהיא אמרה את זה? כן. עכשיו, אם מה אתה לא רוצה להיות בקשר, מה שעושה לך טוב ומה שעושה לך רע? שעושה לך רע. יפה, מה עושה לך רע? מה שיש בו יתרונות או חסרונות בעיניך? שיש בו חסרונות. יפה, זאת אומרת שאם בעצם היא אומרת, אני לא רוצה אותך בקשר, מה בעצם אומרת, יש לך חסרונות בעיניי? בעיניה, אבל חסרון שהיא רואה הוא לא כזה חסרון מבחינתי. אתה לא מרוכז, אני מבין. אני מרוכז.
קודם, אני מבין, חיסרון שאירו, לא, אבל זה לא כמו שמישהו כבר הבנתי, תן לי להתקדם, אני כבר הבנתי מה רוצה, בואי נתקדם קדימה, תראה. אבל היא בעצם אומרת לך, באופן כללי, יחס היתרונות שלך הם גם לא כל כך גדולים. תגיד לי, אתה באמת חושב שרק בגלל זה היא לא רוצה אותך? אתה חושב שחוץ מזה אתה מושלם בהכל? לא מושלם, אבל חוץ מזה אין לה בעיה? חוץ מזה אין לה בעיה. אין לה בעיה. אבל אם היא באמת הייתה רוצה אותך כל כך, מה אכפת? למה היא לא מוותרת על זה? אם היא כל כך רוצה אותך, למה היא לא מוותרת על זה? כי זה כמו שאתה כל כך רוצה... אתה כל כך רוצה מיליון שקל, אבל כל הזמן מרחיקים אותך, מרחיקים את המיליון שקל ממך, אז אתה רק סובל כל הזמן מהרצון שלך, שהוא לא מתמלא. אתה בעצם מנסה לומר, אתה אומר, נכון שהיא לא רוצה אותי בגלל חיסרון מסוים, אבל לא אכפת לי שיש לי את החיסרון הזה. כן. קודם כל, אוקיי, ולמה זה לא נכון? ולמה זה לא נכון? אני אגיד לך למה. האם אתה חושב שהחיסרון הזה... לא האם זה. האם זה נכון עובדתית שבגלל החיסרון הזה היא לא רוצה אותך? כן. בסך הכל, היא אומרת, בגלל זה לא רוצה אותך. כן. יפה. האם כשהיא לא רוצה אותך, יש לך בעצם פחות חיזוקים בחוץ לזה שאתה טוב? עובדתית. אם היא הייתה אומרת לך, אני מוכנה להישאר איתך בקשר, ואתה מפרגן איתך, וכל הזמן אומרת לך, אני רוצה אותך, רק תוותר. אני רוצה אותך, רק תוותר על הדבר. זה מחזק לך את האגו. וואלה, היא רוצה אותי. נכון. יפה, היא מזכירה לך את היתרונות שלך. עכשיו, האם, מה בעצם קרה פה? היא מפסיקה להזכיר לך את היתרונות שלך, אבל יש בך חיסרון מסוים, למרות שאתה לא חושב את זה חיסרון, אני חושב את זה חיסרון, לא רוצה לך בקשר. אתה בעצם מאבד פה את הביטחון שלך ביתרונות שלך. כי בעצם אני אומר... יש פחות מישהו שתומך בך על היתרונות שלך, כי כבר לא איתך בקשר בגלל איזה חיסרון. ואז יש פה כמה דברים. דבר ראשון, בעצם יש פחות סיטואציות שבהם היא תזכיר לך את היתרונות שלך. או במילים אחרות, זה מזכיר לך את החסרונות שלך. אם קמת בבוקר וחשבת שאתה לא שווה, ואז היא התקשרה, אז אני שווה. אם קמת בבוקר וחשבת אני לא שווה, ואז היא לא התקשרה, רגע, אני שווה. אז זאת אומרת, קודם כל, ברגע שהיא לא מתקשרת, ולא משנה למה היא לא מתקשרת, יש לך פחות, מישהו רוצה את היתרונות. מובן. דבר נוסף אני אומר לך, שאם היא באמת הייתה רוצה את היתרונות שלך, הייתה איתך למרות החסרון הזה. זה יכול להיות הסבר היחידי. כי ההסבר הראשון שאמרת, לא עונה על השאלה למה באותו רגע אני מרגיש רע. רגע, חכה, זה מכלול. דבר נוסף, אם היא באמת הייתה רוצה את היתרונות שלך, היא למען היתרונות הייתה מוותרת על החיסרון. אם באמת הייתה חושבת שיש בך דברים כל כך ייחודיים, ושבלעדיהם היא לא יכולה, אז היא הייתה מוותרת על החיסרון. אם היה בך יתרונות כל כך גדולים עבורה, אז היא למען היתרונות, הייתה מוותרת על החיסרון. אם אומרים לה, אם את לא זה, את מתה. היא הייתה מוותרת? כן. זאת אומרת, למה? כי היא אוהבת, זאת אומרת שאת החיים היא אוהבת יותר ממך. תהיה דוגרי, מה האמת? שהיא באמת הייתה אוהבת את היתרונות שלך כל כך, ואתה חושבת שהיא לא יכולה להשיג את זה בשום מקום אחר, אתה איתך. זאת האמת. יפה. זאת אומרת, שברגע שהיא אומרת לך, אני לא רוצה אותך בגלל החיסרון, מה היא בעצם גם אומרת לך, מה מוסגר? תקשיב, גם היתרונות שלך, אל תחשוב שהם יותר מדי. היא בעצם אומרת, תכלס, היא בעצם אומרת, שמע, אני מנסה עכשיו לחשוב בראש שלה, אוקיי? מה היא רוצה? לא, אני רוצה, להרגיש יותר טוב מרע, נכון? עכשיו, אם אתה חושב שיש לך יתרונות ייחודיים שהיא מאוד רוצה אותם, אתה אומר, אוקיי, שווה לי להרגיש את הרע של החיסרון הזה, תמורת היתרונות האלה. אם אומרת, לא שווה לי להרגיש את הרע, מה בעצם היא עושה? מקטינה גם את היתרונות. זאת האמת, היא מקטינה את היתרונות. זה בעצם סוג של אמירה, תקשיב, היתרונות שלך לא משהו. יכול להיות לי איזה המשלה? אה? איזה המשלה ואיזה משהו? תגיד שאומרו לך, אתה רוצה לקנות קסדה כזאת או כזאת. אוקיי. אז אתה אומר, למה שנקנה את הקסדה היקרה? אומרים לך, יש יתרון כזה וכזה וכזה וכזה. אז אתה אומר, וואלה, נכון, יש יתרון, אתה יודע, אבל זה יקר לי. לא רוצה לקנות.